סטודנטיות יקרות, סטודנטים יקרים. למרות שחלפו מאז הרבה מאוד שנים, אני עדיין זוכרת בהתרגשות את הסמסטר הראשון שלי כסטודנטית. הרגשתי אז שלראשונה אני אנהל את חיי. אני אחראית לכל מה שיהיה. עד אז הייתי בכל מיני מסגרות חובה שנכפו עליי, שלא אני ממש בחרתי. אבל כשהלכתי ללמוד להיות סטודנטית, הייתי כל כך גאה בעובדה שאני הולכת לממש את מה שבחרתי, שלקחתי על עצמי מחויבות רצינית, ושמעתה אני ורק אני נהיה אחראים להצלחתי ולהתנהלות שלי מעתה ואילך ובמשך כל חיי. גם אתם, סטודנטיות יקרות וסטודנטים יקרים שמתחילים כעת את שנת הלימודים, עומדים בפני אתגר משמעותי ביותר, והפעם הוא אפילו כפול ומכופל, כיוון שכל מה שהכרנו השתנה. לקחו מאיתנו את הידע שלנו, את הציפיות שלנו, את התובנות שלנו, את הכישורים שרכשנו במשך כל כך הרבה שנים. כאילו לקחו מאיתנו את המיטה שלנו, הטובה שהתאמנו לגופנו, למידותינו, עם המצעים שלנו, עם שמיכת הפוך הרכה והנעימה, עם הכרית שיושבת לנו בצוין בדיוק מתחת לראש. זרקו אותנו לדרגש קר, קשה, שאנחנו לא מכירים איך נשען עליו. אנחנו מבינים שכנראה נצטרך להציע את הדרגש הזה לפי מידותינו, לעשות אותו נוח, מתאים, מכיוון שכנראה נצטרך לבלות בו ולישון בו יותר זמן ממה שחשבנו. ולצורך זה אנחנו אכן אימצנו שיטות חדשות להוראה, ואתם תאמצו שיטות חדשות ללמידה. אנו מתאמצים כמובן להנהיג הוראה איכותית, ברמה אקדמית גבוהה ביותר, אינטראקטיבית, שתגרום לכך שאתם תלמדו היטב, תרכשו את המקצוע שלשמו הגעתם אלינו, וגם תהנו מהלמידה. אחת הבעיות הקשות ביותר גם לנו כסגל וגם לכם כסטודנטים הוא הריחוק הפיזי. הניתוק החברתי, הניתוק מהמגע האישי שהוא כל כך חשוב. הוא חשוב לכם כסטודנטים והוא חשוב גם לנו כמרצים שרוצים להיות איתכם בקשר אישי, להכיר אתכם, להבין אתכם, לדעת מה טוב לכם, מה פחות טוב לכם, מה קשה לכם, לעזור לכם כשנדרש. מטרתנו היא להכין אתכם לשוק העבודה בצורה הטובה ביותר. לשם כך, אנו מלמדים מקצועות שהולכים ומתעדכנים כל הזמן. אנחנו בבית ספר למדעי המחשב ומערכות מידע. יש לנו בבית הספר תוכנית מדעי המחשב לתואר BSc ותוכנית לתואר BA במנהל עסקים בהתמחות מערכות מידע. אנו שוקדים בימים אלו על הקמת תוכניות חדשות, עדכניות ועכשוויות שעונות לצרכים הכי הכי עדכניים של שוק העבודה הנוכחי ושוק העבודה העתידי. אבל גם בתוכניות הקיימות שילבנו קורסים בסייבר, שילבנו קורסים בניתוח נתונים שהם מהמקצועות המבוקשים ביותר כיום בשוק העבודה. אנו רואים שבוגרינו משתלבים היטב בשוק העבודה ומקבלים משרות נאות מאוד. וגם ההרשמה והביקוש לתוכניות שלנו הולך וגובר, לא רק במספר הסטודנטים, אלא גם באיכות הסטודנטים שמגיעים אלינו ללמוד. לשנה א', אנחנו מברכים אתכם שהחלטתם לבוא ללמוד אצלנו, ואנחנו נעשה הכל כדי שתלמדו למידה משמעותית ואיכותית. אנא עזרו לנו להכיר אתכם. השתתפו איתנו באופן פעיל בשיעורים. הכירו אותנו, תנו לנו להכיר אתכם. כשנכיר אתכם, אנו פותחים בפניכם ערוצי תקשורת כדי לדבר איתנו. מעבר לשעות הלימודים, בכל האמצעים העומדים לרשותנו, נעמיד אותם גם לרשותכם. נשתדל לפצות ככל האפשר על הריחוק הפיזי ולקשור קשרים איתכם, וגם לאפשר לכם לקשור קשרים חברתיים. שנה א' היא שנה מאתגרת במיוחד. אתם נכנסים למערכת למידה חדשה שלא הכרתם. היא לא דומה למה שלמדתם בתיכון. כאן האחריות כולה עליכם, ואתם תקבעו כיצד תתנהלו.
גם אתם צריכים להתרגל לצורת הלמידה החדשה. אנו נעזור לכם בכך ככל שנוכל. כל המורים המרצים של שנה א' הונחו לסייע לכם להכיר אלו את אלה ולייצר צוותי למידה למרות הריחוק החברתי. ואנו משוכנעים שניתן גם במצב הקיים ליהנות אפילו מהלימודים. סגל בית הספר שלנו הוא מהטובים שיש בהוראה, במחקר וגם במנהל. אבל יותר מזה, כולנו אוהבים את מה שאנחנו עושים. כולנו שחקני נשמה. כולנו באנו לכאן בהתלהבות, בהתרגשות וברצון להיות כאן איתכם ובשבילכם. ואתם, אתם עזרו לנו. בואו, השתתפו איתנו, פיתחו מצלמות, הכירו אותנו, תנו לנו להכיר אתכם. מילה לסטודנטים הממשיכים איתנו בשנה ב' וג'. הסטודנטים שעולים כעת לשנה ב', לכם, באמצע השנה שעברה, פתאום נקטע הכל. רק התרגלתם, רק התחלתם ליהנות מהאקדמיה, רק הכרתם זה את זה, והופ, חרב עלינו עולמנו הקודם. אבל הצלחתם ללמוד ולסגל את כל ההרגלים החדשים במהירות, והפכתם להיות קבוצה רצינית, לומדת, מצליחה, ואני גאה בכם מאוד מאוד. תלמידי שנה ב' שעוברים לשנה ג'. שנה ג' היא השנה המקצועית ביותר בתוכנית הלימודים שלכם. סיימתם את כל הלימודים שמסביב, וכעת במשך כל השנה תלמדו אך ורק קורסים שהם הכי הכי רלוונטיים למקצוע שלכם. בנוסף לכך, תכתבו פרויקט גמר, שהוא מאוד חשוב, מכיוון שהוא התנסות ראשונה שלכם בקריירה, בעבודה האמיתית המקצועית. קחו את זה ברצינות, מצאו את המקסימום מהשנה הזאת, ואנו כאן איתכם בשביל לעזור לכם. כולנו יחד, ואני בטוחה שביחד נצליח וננצח. בהצלחה.